שינויים בשיווי משקל. כשאנחנו רוצים לנתח שינויים בשיווי משקל בשוק תחרותי, תמיד אנחנו מתחילים מהנקודה של שיווי המשקל. מהי נקודת שיווי המשקל? אם נתון לנו שעקומת הביקוש היא רגילה, יורדת משמאל לימין, ועקומת ההיצע עולה משמאל לימין, מה שנקרא עקומות רגילות, אז נקודת שיווי המשקל זה נקודת החיתוך בין עקומת הביקוש לעקומת ההיצע, כלומר זה מחיר השוק של המוצר וזו כמות הנמכרת. עכשיו, מה יכול לגרום לשינויים של שיווי המשקל? שינויים של שיווי המשקל יכולים להתרחש או כתוצאה משינויים בביקוש, כלומר שינוי של עקומת הביקוש, תזוזה של עקומת הביקוש, בעוד שעקומת ההיצע נשארת אותו דבר. מה יכול לגרום לתזוזה של עקומת הביקוש? לתזוזה של עקומת הביקוש יכולים לגרום שינויים בהכנסה, מוצרים תחליפיים, מוצרים משלימים, שינוי טעמים. כלומר, הגורמים שמשפיעים על תזוזת עקומת הביקוש הם הגורמים שמופיעים כאן. אז אם עקומת הביקוש תזוז, יזוז שיווי המשקל. למשל, יש לנו עלייה בהכנסה של הפרטים והמוצר הוא נורמלי. אז מה יקרה במצב כזה? במצב כזה עקומת הביקוש תזוז ימינה. אז אם היא תזוז ימינה, נקבל את המצב הבא, שיש לנו תזוזה ימינה של עקומת הביקוש ל-D1, ואז נקודת שיווי המשקל החדשה היא תהיה בחיתוך עם עקומת ההיצע המקורית. ואז המחיר עולה והכמות עולה. אנחנו נדבר על הניתוח של שיווי משקל בהמשך, אבל מה שחשוב להבין, שינויים של שיווי משקל יכולים להתרחש או כתוצאה משינויים של עקומת הביקוש, למטה או למעלה, או כתוצאה משינויים של עקומת ההיצע. אז עכשיו הראינו פה שינוי של הכנסה של עקומת הביקוש. אנחנו יכולים להראות גם שינוי של היצע. אז כאשר יש לנו שינוי במחירי חומרי גלם, שיפור טכנולוגי או שינוי בשכר שמשולם לעובדים, אז תהיה לנו תזוזה של עקומת ההיצע. הביקוש יישאר אותו דבר, אבל ההיצע יזוז. למשל, עלייה בשכר העבודה. עלייה בשכר העבודה תביא לתזוזה שמאלה של עקומת ההיצע, ואנחנו נעבור לשיווי משקל בנקודה החדשה שהמחיר גבוה יותר והכמות קטנה יותר. כלומר, שינויים בשיווי משקל יכולים להתרחש או כתוצאה משינויים שמשפיעים על עקומת הביקוש, או כתוצאה משינויים שמתרחשים בעקומת ההיצע, ויכול להיות גם שיש גם שינויים שמתרחשים בביקוש וגם שינויים שמתרחשים בעקומת ההיצע. עכשיו אנחנו נעבור לניתוח של שינויים ספציפיים בשיווי משקל.